אברהם אבינו הנחיל לנו דרך, תוואי, חיבור, מסלול עד לאלוקים. תמסור את נפשך אליו, גם אם יזרקו אותך לאש, אתה תצא. גם אם תצא למלחמה לבד עם 318 איש ולמאן דאמר אחד ואליעזר, אתה מנצח מיליונים. אתה לא תלוי בכוח כזה או אחר. כולם יהיו לפניך כקליפת השום. תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם. לו עמי שומע לי, אומר הנביא, אומר הפסוק בתהילים, ישראל בדרכה יעלכו, כמעט אויביהם מכניע ועל צריהם משיב ידי. מה זה כמעט? כמעט? לא לגמרי. אומר רבנו יונה, כמעט? במעט, בשנייה, ברגע. שנייה אחת אני מחק את כולם, אומר כשהו. רק לו עמי שומע לי. הלוואי עמי ישמע לי. הלוואי תקשיבו לי. אני איתכם. אבותי, הקדוש ברוך הוא עושה לנו טלטלה עכשיו בעולם. עכשיו הקדוש ברוך הוא כבר נגמר הליטופים, עכשיו הוא לוקח את הקדרה ומנער. חבר'ה, תתחילו להתעורר. כפות, תחזרו הביתה. עכשיו אתה רואה אנשים, נרים עיניים למעלה. מישהו לא אמר שמה ישראל, צועק שמה ישראל. מישהו לא שם טלית, היום שם שתי טליתות. מישהו נדיח תפילין, קונה גם רבנו אותם. ואל תשאל, אתה לא מכיר את העולם. אנשים שלא דמיינת לראות אותם, אני אומר לכם, אני רואה אנשים בית כנסת בשבת. אלה שהיו עליהם גדר של חמץ בפסח, בא לי ראה ובא לי מצא. אתה מה זה ביי ביי, בא לי ראה, בא לי מצא, ביי ביי. ביי, בא לי ראה, בא לי מצא, בחיים. פתאום מגיע בית כנסת משם כיפה, בלילה, ביום, במנחה, מגיע לשיעור, ציציות בחוץ, זה, איפה זה, איפה זה? חוזרים הביתה. וכשחוזרים הביתה יש ניסים. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, שם יקבצך השם אלוהיך ומשם יקחיך. חזרתם אליי? שובו אליי? שובה לכם. אני פה. אני פה בשבילכם כל הזמן. אבל תראו לי,